ויחל כה בחור, ויער כי אין איש, ויח את המצרי, ויתמלאו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים מדברים מצרים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושוחט עליך? על הארגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי? ויער משה ויאמר, אכן, נודע הדבר. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין.
Hallo. Hallo, wat kan je nou zien, Slomo? Wat kan je zien? Dit is de neighbors van mijn vader, de al neighbors. Ja. Ze wonen de dochter in de kibbutz. Ja. Me alla Gilboa, le kivun Emek Bechan. האחרונים של עמק בית שאן ליד הכפרים הערבים. זה שלנו פה למטה שלנו. נכון. זה כבר ערבים, עומר. בטח, אני אמרתי לך. אין זה ערבים. מהקיבוץ? אני מקיבוץ גזל. יש כאן מישהו מהקיבוץ הזה? נו, בבחין בזוק, ביי. אכולה ואלי.
Ja, dat is een wogel, hè? Ja, moet je kijken. Kijken. Zie je het ook? Ga ik een hot vlieg. Ja? Veel pad. En dan gewoon lekker zonbad. Ja.